היו משאל עם על הדמוקרטיה. חבר הכנסת סמוטריץ', תודה. על השאלה אם אנחנו עדיין רוצים לחיות בממשל דמוקרטי. משטר דמוקרטי עם שלטון חוק, או שאנחנו רוצים לעבור למשטר פופוליסטי, סמכותני, לאומני וקיצוני? על זה היו הבחירות. זו החלוקה. אני מבקש מהצד הזה להירגע. תודה. זו החלוקה, לא ימין ושמאל. אלה שמאמינים בדמוקרטיה ואלה שנמאס להם הדמוקרטיה. אלה שרוצים לאחד את העם מול אלה שרוצים לפרק אותו. בכל ארבע מערכות הבחירות של השנה החולפת, בכל המהלך המסובך של הקמת הממשלה, המקהלה האנטי-דמוקרטית לא הפסיקה לצעוק שמאל, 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 שמאל. בגלל זה הם הפסידו. כי הם נתקעו בשפה של האתמול. כי זה ישן. הממשלה שהקמנו היא לא שמאל ולא ימין. היא ממשלה של רוב אזרחי ישראל שהחליטו להציל את הדמוקרטיה. הדיון הזה הולך אחורה עד רבין. רבין לא באמת היה שמאל, הוא היה ביטחוניסט. הוא חשב שאם לא ניפרד